לא טוב. אורי, אמא אפילו ש... אורי, מה אמא עושה? מה אמא עשתה לאורי? אוי אבן, אוי בוצק. אני דורך לבוצק. לא כדאי לדרוך לבוצק. מה כן כדאי? כדאי לדרוך בבוצק, אורי? כן, הרגע אתה אמרת רוצה לדרוך בבוצק? זה לא טוב. מה לא טוב? סתם. הבוצק. הבוצק לא טוב? לא. מה כן טוב? אורי טוב? לא. הבוצק טוב. מה- הבוצק טוב. מה אתה עושה? אוי, עשו לי כובע. כן? אני לא רוצה כובע. אז בוא תוריד. תביא לי. אז תוריד. מה יש לך? אבל לא קר לי. יופי. נעים לך? כן. מה יש אורי פה? מסריח פה? מה יש פה, אורי? מה זה? תדברי קצת יותר מדי. זה יוצא. המים זורמים כן. כל הזמן, נכון? יופי. יופי. אפשר אורי. לסיים את הסרט, אורי? כן? אפשר להפסיק לצלם אותך? כן.